המשבר בתעשיית המוזיקה לא פוסחת כמובן על הווידאו קליפים שאמורים לקדם את האומנים, השירים, האלבומים. לא רק שיש ירידה משמעותית במחירות של אלבומים, אלא מסתבר גם שאין כמעט תוכניות טלוויזיה שמקרינות קליפים. אם פעם תוכניות כמו עד פופ היו משודרות בפריים טיים, היום מוקרנים בטלוויזיה קליפים רק בשעות נידחות ובערוצים לא מרכזיים. הנפגעים העיקריים מהמצב, כמו תמיד, הם היוצרים, האומנים וגם אוהבי המוזיקה. כתבתו של בן שני. את הולכת מהצד הזה של הרחוב, באה לדלתת של הזכותית. אנשים שזה המקצוע שלהם לא עושים קליפים. לא עושים קליפים. זה לא מקצוע, זה הובי. אתה לא יכול להתפרנס מזה. מקצוע זה אומר שאתה צריך לקבל כסף על העבודה. אתה משקיע, אתה מקבל. קליפים אתה משקיע ומשקיע. גילה אקשן, השדיים על הפרספקס. בתחילת דצמבר יצא הדיסק לחנויות והקליפ של רונה קינן וטל גורדון נמצא עכשיו על שולחן העריכה. האמת שיש להן הרבה מזל. על הקליפ שלהם עובדים אנשי מקצוע מנוסים ואין סיבה שמשהו יתקלקל. בוא נעשה את אותו דבר עם אקוסטיקון. חברת התקליטים גם נתנה קצת כסף כדי שיהיה ממה להתחיל. על הסכום לא מוכנים לדבר, יש חיסיון. אבל את המחירון שרץ בשוק מכיר כל מנהל. מה התקציב הממוצע של קליפ היום? $2,000. $2,000. למה זה מספיק? רק לערוך קליפ, כאילו גם זה בסביבות $2,000, רק לערוך אותו. לא... $2,000 עריכה. פחות. ציוד? ציוד. $3,000-4,000. משכורות? אין. אין משכורות בקליפים. זה החשבון הבלתי אפשרי של התעשייה, איך $2,000 עושים קליפ שערכו הריאלי לפחות פי 3. לפני הכל חותכים בשכר. האנשים האלה עובדים פשוט מהבוקר עד הלילה, אין להם חיים, ובאמת כמעט בלי תמורה. הם עושים את זה רק בשביל הנשמה. התקציב לקליפ של להקת פייב למשל גבוה פי 10 מזה של להקת היי-פיי והישראלית התאומה. זה לא שזול כאן יותר לעשות טלוויזיה, מחירי הציוד והעריכה זהים. רק שמעבר לים הדברים נראים מקצועיים יותר. אקשן ודים. בישראל יש עקרון פעולה אחר. קוראים לזה קליפ מקומבן. אני לא יודע מה בקודם, הקליפ או הקומבינה. אי אפשר להוציא קליפ היום בלי שהחבר שלך מביא את האוכל כי הוא מכיר את ההוא, וההוא מביא את הפנסים כי החבר שלו. זה הכל עובד ככה. הפתרון הנוח ביותר למפיקים הם הסטודנטים לקולנוע. את הציוד הם מביאים מבית הספר בחינם. שכר הם לא מצפים לקבל. אבל מוטיבציה הם משקיעים בלי סוף. במקום שבו במאים ותיקים התייאשו, מזרימים בתי הספר לקולנוע דם חדש לתעשיית הקליפים שנולדה גוססת. אין איפה להקרין קליפ. זה לא דבר שנושא רווחים, זה לא דבר שמשודר, זה לא דבר שאפשר לשדר תחנות טלוויזיה שיש בהם פרסומות. תוכנית הקליפים של הערוץ הראשון נמצאת בחופשה. בערוץ 2 משודרים קליפים בודדים ביממה. המקום היחיד בו אפשר לשדר הוא הערוץ המקומי בכבלים. כשאין לך במה לשידור, מה הטעם להשקיע בתעשייה? לפני 5 שנים היו יוצאים כל יום 2-3 וידאו קליפים ישראלים, אבל אלה היו כמה חודשים מאוד מאוד טובים, וזה נגמר. היום מה קורה? היום יש 2-3 בשבוע. כ-40% מהקליפים שמגיעים לתחנות הטלוויזיה אינם ראויים בכלל לשידור. בדרך כלל רמתם הטכנית לקויה, כיוון שצולמו בציוד חובבני. לעתים החובבנות נעשית גם קונספציה. כך למשל הפיקה מיכל קאן את הקליפ לשיר שלה בעלות המצחיקה של 1,500 שקלים בלבד. ויש גם ריטה, הסטארים הגדולים נהנים תמיד מתקציב מפנק יותר, אבל הקליפ לעולם לא יכסה את עלות ההפקה שלו. עבור דקת שידור משלמים הערוצים מחיר מגוחך, 28 שקלים בערוץ 1, 78 בערוץ 2. ב-MTV למשל משלמים $300 עבור כל דקה. תשמע, אני פעם הוצאתי כסף מהכיס שלי בשביל שהקליפ יראה יותר טוב. הבאתי כמה מאות או 1,000, לא זוכר כמה כסף, בשביל להשקיע עוד קצת בתפאורה ועוד קצת בזה. כי היה חשוב לי. אני לא מצטער על זה, אבל אתה לא יכול להמשיך עם זה לאורך זמן. אבל הראש ממציא פטנטים. הנה למשל יעל בדרשי, במאית הקליפ של טל גורדון ורונה קינן. אחי העופר הוא המפיק של הצילומים. עד ארצי, החברה האחראית, הקציבה להם יומיים לצלם שיר אחד. עופר הצליח לדחוס בזמן הזה צילומים לשני קליפים. עכשיו יבקש מהחברה תשלום נוסף. איפה בסוף יקרינו קליפ כזה? בטח, בערוץ 9. חוץ משם? לא, קשה לי להאמין על עוד מקום. אין פילרים בערוץ 2, ובערוץ 1 בדרך כלל שמים שלמה ארצי או שלום חנוך. אז נראה לי זה ייכנס למדפיית הקליפים.
מתישהו.